אבל את הקמפיין השני, את הקמפיין הזה, את הקמפיין הזה אתם לא רואים. זה קמפיין שמשווה אותנו, שאם חס וחלילה החרדים לא ישלטו כאן, אז הילדים החרדים יחיו בגטו. זה מה שמחנכים היום, ועל זה מנהלים מלחמה נגד כולנו. נגד כולנו מנהלים את המלחמה הזאת. וכאן כתוב, שומרים, מחזירים, התשובה היהודית, כאילו שמי שאיננו משתייך אליהם, הוא איננו יהודי. לי הם אומרים את זה, ידידי הטובים. עם כל הכבוד והערכה, במשך הקמפיין הזה היו הכפשות והשמצות מהם כמוהם. אבל לנסות לפגוע בזהותי היהודית לא אתן. כשהם ישבו בבתים, אני בידיים האלה הלכתי והצלתי את יהדות ארגנטינה והוצאתי אותם מהחורבות של הפיגועים. ושם לא שאלו אותי אם יש לי כיפה או אין לי כיפה. שם לא שאלו אותי אם אני יהודי או לא. שם לא שאלו אותי אם אני מסורתי או לא. כשהרב ליצמן פנה אליי באופן אישי וביקש ממני להביא את האדמו"ר מביאלה, ואני הבאתי אותו תוך שלושה ימים, את האדמו"ר מביאלה שגר בבית שמש, לא שאלו אותי אם אני עם כיפה או אני בלי כיפה. לא שאלו אותי מה אני עושה. אף אחד לא שאל את אותי היהודי. הם הלכו ודיברו בצורה מכוערת. כאשר הם כותבים שהם רוצים לשמוע בשמש יהודי, מי שאיננו שייך למחנה שלהם הוא לא יהודי. אבל אתם לא רואים את זה, כי זה קמפיין שהולך למקום אחד.